נעסוק קצת בהכנה רוחנית לליל הסדר, לפסח וליל הסדר עצמו. והיום אני לא אדבר כמו שבדרך כלל אנחנו עוסקים בתוך כל ההגדה עצמה, גם כי זה נמצא כבר ביוטיוב, גם כי אביעד סיכם וזה יופיע בחוברת בעזרת השם, אז את החלק הזה כבר אנחנו מכירים. אני רוצה קודם כל לדבר על באופן כללי על המושג הזה של ליל הסדר ועל חשיבותו, וגם על סימני הסדר, וגם קצת בתוך ההגדה של פסח נקודות שלא דיברנו עליהן אני חושב אף פעם. אז לגבי הנקודה הזאת של חשיבות ומהות ליל הסדר, אז צריך תמיד לזכור שבדברי יואל, האדמו"ר מסאטמר אמר שמי שלא זוכר לגילוי אליהו בליל הסדר, איננו בגדר אנושי כלל. זאת אומרת, מי שעובר את ליל הסדר ולא זוכר לגילוי אליהו, אז יש אצלו בעיה. זה לא דבר נורמלי. זה יכול להיות שהנורמליות של הדברי יואל, זה נורמליות אחרת משאנחנו מכירים, אבל עדיין אפשר קצת ככה לקרוא ולהתרגש ולהתרשם מדברים שכותבים גדולי ישראל. נתחיל לפי הסדר הכרונולוגי, קצת מדברי אור החיים הקדוש. זה עוד לא בדף שלפניכם. אור החיים בספר במדבר, בפרק כ"ג, פסוק כ"ב, הוא מדבר על דברי בלק, אל מוציאה ממצרים. דברי בלעם, אל מוציאה ממצרים, אומר אור החיים הקדוש, אמר מוציאם ולא הוציאם. למה כתוב מוציאם? ונראה, הוא אומר, על דרך מה שכתבו חז"ל, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. אמרו יודעי פנימיות התורה, זה ענווה של אור החיים הקדוש, שהיה מקובל גדול, אומרים שמי שיודע בקבלה, כי כל ליל פסח מתבררים כוחות הקדושה מהקליפה ונוספים בעם בני ישראל, והיא הבחינה עצמה של יציאת מצרים. זאת אומרת, אל מוציאה ממצרים בהווה, זה לא סיפור היסטורי, אלא זה קורה עכשיו ברגעים אלו. או התפארת שלמה, האדמו"ר מרדומסק, כותב, הנה בחג הפסח הקדוש הזה לא יאומן כי יסופר, מקלות, רבבות הסודות והייחודים שנעשים בעולמות העליונים על ידי ישראל בסדר ליל שימורים ואכילת מצה ומרור וסיפור יציאת מצרים בהגדה בלילה הזאת. ויש כאלה שפותחים את ההגדה בדברי הזוהר הקדוש שמדבר על הנקודה הזאת, ואולי באופן ככה מאוד מאוד שירי אפשר להגיד, מביא הרב חרל"פ בהגדה שלו, אומר ככה, כל סדר הלילה, מצה, מרור, ארבע כוסות והגדה מביאים זרמים של קודש לכל השנה כולה. לחיות גם בכל השנה כולה חיי קודש בדבקות אמת להשם יתברך. בלילה הזה מתלקח הלהב הקדוש של הצינור הגזעי של ישראל, וזרם הקודש הזורם בכל אחד מישראל מהאבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב. בלילה הזה מתעניין כל בן ומשתוקק לעמוד על סוד קדושים של שיבת אמוני והדרת קודש. אני לא יודע איזה ליל הסדר היה אצלו. אנחנו הרבה פעמים רושבים שכל בן רק מתעניין מתי הגיעים לשולחן ערוך, אבל כנראה שזה זכות גדולה, וזה קשור מאוד להכנה שלפני. אבל רואים שזה לא איזה תהליך של סיפור יציאה וכדי להגיע באמת לאוכל או לשירים, אלא משהו שקורה כאן ועכשיו, וכדי שהוא יקרה כאן ועכשיו צריך להתכונן ולהבין מה אנחנו עושים בעצם. אז כמו שאמרתי, את החלקים של ההגדה כבר ביארנו במהלך השנים, והם גם מופיעים ביוטיוב וגם יופיעו בחוברת בעזרת השם. אני רוצה היום ללכת, וגם את זה דיברנו בעבר, אבל היום אני רוצה ככה יותר להעמיק בזה, ללכת לפי סדר סימני הסדר. כידוע, יש לנו 18 סגנונות שכתובים בדברי הראשונים איך לסדר את ליל הסדר. ובכל עם ישראל, וזה דבר פלא, התקבל הסידור הזה שנמצא במחזור ויטרי, שכולם מכירים, קדש ומחץ, כרפס יחץ, שהוא בעצמו, כתוב בספרים הקדושים, יש בו סודות עליונים, בעצם אמירת המילים הללו, קדש ומחץ, כרפס יחץ,
וחז"ל במהלך הדורות נתנו סימנים והסברים ל 15 הסימנים הללו, ואני רוצה לתת פרשנות, אם יורשה לי משלי, לעניין, ונלך לפי הסדר. יש לכם פה גם דף מקורות שגם יופיע אחר כך באתר, ונראה את הדברים. חלק גדול מזה לקוח מהדברים עצמם, לקוח מדברי רבי נתן מברסלב בליקוטי הלכות, וחלק אנחנו נראה ממקומות אחרים ונוספים. אז קודם כל, הטענה שהיא מופיעה כבר במקום מספר אחד, וזה ברור לכולם, ליל הסדר זה תהליך שאדם מוציא את עצמו לחירות. או בלשונו של רבי נתן, מקום מספר אחד, כל סדר השולחן של פסח הוא להמשיך המוחין והדעת, לידע ולהודיע כי השם הוא האלוקים, ולזכות על ידי זה להארת הרצון. על המילים האלה אנחנו מדבר הרבה בסוף. היינו שיזכה בית האכילה לרצון וכיסופים והשתוקקות תלה ויתברך בכלות הנפש. אומר רבי נתן, כל אל הסדר אנחנו מנסים להמשיך אלינו דעת, לתהליך של יציאה מעבדות לחירות, והצורה שבה יוצאים מעבדות לחירות תמונה במילים הקדושות הללו של קדש ורחץ. ואיך זה קורה? אז בואו נתחיל. אז קדש, קודם כל, תחילת כל תהליך של אדם, כל מסע מתחיל בהגדרת נקודת הציון שלה אני רוצה להגיע. אדם לא מתחיל טיול, אדם לא מתחיל מסע כשאין לו נקודת סיום. לאן אני רוצה להגיע? ופה אנחנו מגדירים, אני רוצה קדושה. אבל לא במובן הפשוט של קדושה אני מבקש, אלא להבין קודם כל מה זה קדושה. ועל הפסוק קדושים תהיו, אומר רש"י, קדושים תהיו, פרושים תהיו. פרושים הכוונה שהאדם הוא לא תלוי. כל החיים שלנו אנחנו תלויים באחרים, תלויים בגוף, תלויים בחשבון הבנק, תלויים במה יגידו עלינו. ויש לנו איזו הרגשה שאנחנו מתהלכים בעולם נכים, כבולים, מונחים על ידי אחרים. ועכשיו אני רוצה להגיד לעצמי, אני עכשיו בלילה הזה מתחיל, ונקודת הסיום שלי זה קדש. ההתחלה והסיום, אני רוצה להיות פרוש, הכוונה, אני רוצה להיות בן חורין. אני רוצה להיות מסוגל לבנות לעצמי עמדה נפשית, שהיא לא קשורה בהכרח לאחרים, והיא לא תלויה באחרים. אז זה קדש. ורחץ, איך אני מתחיל את הקדושה? אז אנחנו יודעים שנטילת ידיים, למה נוטלים ידיים באופן כללי ביום יום, בבוקר, לפני סעודה? כיוון שאנחנו יודעים שידיים מסמלות את עולם המעשה. ידיים עסקניות הן. הן נוגעות בדברים, וצריך לתאר אותם. ולכן אני נוטל ידיים. אבל יש פה משהו שוב עמוק יותר. היכולת שלי להתאר זה ההבנה שהידיים שלי עסקניות, לא הראש שלי. רוב הבעיות אצלנו בחיים זה שאנחנו במקום להזדהות עם הראש והלב מזדהים עם הידיים. סופר על אחד מהחסידים שבא לרבי ואמר לו שיש לו קשיים בפרנסה והוא חושב להיות בעל הגולה. בעל הגלה, לקחת הגלה וסוס ולהוביל מונית של פעם. אומר לו, טוב, בעוד בפרנסה צריך לפרנס את המשפחה ואת הילדים, תלך, שיהיה לך ברכה והצלחה. חצי שנה לאחר מכן הוא נכנס אל הרב עוד הפעם. הרב אומר לו, צא מהר החוצה. הוא נבד, חביר, לא נעים, מה עשיתי, מה... קודם כל הוא יצא, כי הרב אמר, אחרי שהוא יצא הוא בא לגבי, אמר, תקשיב, לא יודע למה, מה קרה, אתה יכול לשאול את הרב מה עשיתי, לא יודע, אני טבלתי, באתי לבוש כמנהג החסידי, מה עשיתי, לא בסדר. אז הרב, הגבאי נכנס לרב, הרב אמר לו, תשמע, תכניס אותו, אני אגיד לו. אז הוא נכנס, אמר לו הרב, לפני חצי שנה היית פה, ביקשת להיות בעל עגלה, ואני אמרתי לך בסדר.
אני הרשיתי לך שהידיים יוחזו במושכות של הסוסים. לא תיארתי לעצמי שבגלל שאתה עכשיו בידיים אוחז את הסוסים, המוח שלך והלב שלך יהפכו להיות עורבה. גאי לך, אמרתי לך לצאת החוץ. התפיסה היא שהידיים עסקניות, לא הראש ולא הלב צריכים להיות. הגמרא בקידושין אומרת שיש לאדם, לאבא, כמה חובות כלפי הבן. הידועה יותר זה להשיתו בנהר. אבל לפני כן כתוב ללמדו מלאכה. ללמדו מלאכה ולהשיתו בנהר. שואל הרי מקוץ, מה הקשר? מה הקשר בין ללמדו מלאכה ולהשיתו בנהר? ועונה הרי מקוץ תשובה חריפה כדרכו. מה הסוד של השחייה? מה מבדיל בין אדם ששוחה לאדם שטובע? שהראש מעל המים. אומר הרבי מקוצק, אומרים חז"ל לאדם, אתה רוצה ללמד את הבן שלך איך לחיות, אז א' תלמד אותו להתפרנס, כי הוא צריך פרנסה, ותלמד אותו גם איך גם כשכל הגוף בתוך המים הראש למעלה. אין בעיה להתפרנס, ידיים עסקניות, זה תפקידם, אבל איפה הראש תמצא? אומר הרב אל החסיד, אין בעיה, אני מבין שאתה צריך להיות בעל עגלה, אבל למה המוח נהיה אהובה? מה זה קשור לראש? כשאני עכשיו בא להיטהר בתהליך של לגאול את עצמי מעבדות לחירות, אז אני קודם כל נוטל ידיים ואני אומר לעצמי, אתה יודע מה צריך נטילה? הידיים שלי. הראש שלי לא. הראש שלי מעולם לא היה שקוע בתוך המים. זה רק הידיים, זה רק עולם המעשה, ואני לא נותן לעולם המעשה להכתיב לי מה אני מרגיש או מה אני חושב. זה קדש, ולאחריו הוא רוחץ. עוברים לקרפס. קרפס כידוע, יש מנהגים שונים בעם ישראל מה אוכלים בקרפס. כל המנהגים יש להם מחנה משותף אחד. זה ירק פשוט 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 שמטבלים אותו או במי חומץ או במי מלח או במי לימון. בכל מקרה זה לא להיט קולינרי גדול ממיוחד, לא איזה סעודה. וכשאנחנו מקפידים לא לאכול בערב פסח שום דבר פחות או יותר, כי חמץ אי אפשר ומצה אי אפשר, כמה שתאכל ביצים ותפוחי אדמה בסוף אתה מגיע ליל הסדר רעב, ושעון קיץ, ועד שמגיעים ועד שכל הדודים והדודות מתנשקים ומתחבקים ומחליפים מתנות ומרחלים על ההוא והאם, ואז איפה יושבים ומנגבים את היין שההוא שפך מהזה ולא נורא וכן נורא ומה אתה עושה בצבא וכו', הבטן מקרקרת והריח מהמטבח לא עוזר, ואז מגיעים לקרפס ועוד אומרים לך לא לאכול יותר מכזית וכו' וכו'. אז באמת צריך להבין שהמשמעות של הקרפס היא מאוד מעניינת, כי מצד אחד הוא מסמל מה? פשטות, תפוח אדמה ומלח. רק הילדים הקטנים שלא יודעים טעם של מה זה טוב מתלהבים ששורפים להם תפוח אדמה בתוך המדורה. זה אפשר למכור רק לילדים, מי שיש לו שכל מעדיף, כן, זה משהו יותר טוב. מצד אחד. מצד שני, אם אנחנו לא שכחנו לפני שבועיים בערך שקראנו מגילת אסתר, אז שם מופיע גם קרפס, שנאמר חור קרפס ותכלת. זה סוג של בד מאוד יקר. אז תחליט מה זה קרפס. תשובה, זה בדיוק העניין. אם אני מוכן להסתפק בפשטות, אז יש לי הכל. אם אני מוכן את ליל הסדר שלי על השולחן הארוך היפה עם הבגדים החדשים, לילה של יציאה לחירות, ואני לא עושה כרגע עניין מאוכל אלא אוכל מה שיש, אז בעצם יש לי הכל. איזהו עשיר השמח בחלקו. אם אני מוכן להסתפק בפשטות, אז כבר יצאתי קצת מעבדות לחירות. אני מזכיר לכם, אנחנו רוצים לצאת מעבדות לחירות.
אז במה אני עכשיו רוצה להשתחרר? מהתלות בכסף, מהתלות ברכוש, מהתלות במזונות. ואני אוכל דברים פשוטים ומרגיש מלך. כי מלך לא תלוי בשאלה עכשיו אם אני אוכל תפוח אדמה עם מלח, או מנת גורמה שעולה לא יודע כמה מאות שקלים. תלויה בהחלטה שלי. ואם אני לא תלוי במזונות, אם אני לא תלוי בכסף, אם אני לא תלוי ברכוש, אז אני עשיר. אבל אם אני תלוי, אז כבר אני בבעיה. ולכן כרפס הוא מצד אחד מסמל את הפשטות, את הירק, אבל הוא גם בד מאוד יקר במגילת אסתר. כי זה תלוי איך אני חווה את הדברים. זה אומר לנו רבי נתן, שהוא במקום מספר 2. וזהו בחינת כרפס, שהוא מין ירק שאוכלים אז, שהוא בחינת מוכין דקטנות. אנחנו לא נדבר על זה, אבל בשעתו למדתי עם החבר'ה המבוגרים, כל הסיפור של יציאת מצרים והגדה של פסח עוסק במוכין דקטנות ומוכין דגדלות, היכולת להצמיח את עצמי, לגדול מגיל קטן לגדול. דיינו שמרמזים, אף על פי שתינו כוס ראשון, עדיין לא זכינו לאכול המצה שהוא מאכל מלאכים בבחינת מן, כמו שאמרו בריתנו זיכרונם לברכה. רק אנו צריכים לזכור תחילה עניותינו. כן? הכרפס מזכיר לנו את הפשטות. אבל שוב, אם אני מסתפק בזה, אני בעשירות. אני מתחיל להיות לא תלוי. אחרי הכרפס מגיע יחץ, שוב, תנועה שדיברנו עליה לא מעט פעמים, שגם באה להטמיע ולתינוקות תשאלו, חוצים את המצה לשניים, את החלק הגדול מצפינים לחלק שנגיע אליו בהמשך לצפון, ואת החלק הקטן משאירים על השולחן. היחץ, זה כבר תחילת עבודת הבירורים שלנו. אין מה לעשות, חברים, הדרך והתהליך עוברים בשבירות קשות מאוד. המצה עצמה נולדה מחיטה. החיטה עצמה נולדה מחיטה שעד שהיא לא הרכיבה בתוך האדמה, עד שהיא לא שברה את הקליפות שלה, עד שהיא לא שברה את ההגנות שלה, היא לא הצמיחה שום דבר. ואז כבר צומחת חיטה יפה, אנחנו לא מסתפקים בזה, לוקחים אותה, קוטפים אותה, קוטשים אותה, מפרקים אותה לחתיכות קטנות, הופכים אותה לקמח, את הקמח מגבלים, מוציאים עכשיו מצה יפה. אבל המצה הזאת, עד שהיא לא תיכנס אלינו לפה, עד שהיא לא תישבר לחתיכות קטנות, עד שהיא לא תתרסק, היא לא תהפוך להיות מאכל. כל האוצרות גלומים בתוך הצרות. מי שלא מוכן לחוות צרות, לא יזכה לאוצרות. מי שלא מוכן לעבור את היחץ, לא יכול להתקדם מעלה בתהליך ליל הסדר. כי המשברים הם משברי הלידה. הם מולידים בנו את התקווה החדשה. ולכן כשאני יוצא מעבדות לחירות, אני קודם כל אומר לעצמי, כן, אני מוכן, אני רוצה, אני במודעות מבין שאני הולך לתהליך שיש בו שבירה. יש בו תהליכים שיקח לי קושי וסבל בהם. אז זה היחץ. ואחרי היחץ יש את המגיד. המגיד עיקר ליל הסדר, עד פתח לו, הגדה, פסח זה הדיבור. ודיבור זה לא סתם בשביל להעביר מסר מאחד לשני. דיבור זה להכניס לתוך המעשים שלנו את הנשמה. כשהאדם רוצה לצאת מעבדות לחירות, אז הוא חייב להפסיק להיות אוטומט שחי על איזה כוח אנרציה. תשאל היום, כל בן אדם, גם שומר תורה ומצוות, גם מתקדק במצוות. למה אתה עושה את זה? למה אתה עושה את זה? תפגשו אותם בליל, אורלי י' ד' בניסן, בודקים את החמץ, מתכופפים, ולפי כמה שהם מבוגרים, הם ככה מתלוננים, איי הגב, איי הברכיים, נכנסים לכל מיני גודל. אתה שואל אותו, למה אתה עושה את זה? אתה יודע מה לעשות? קשה להיות יהודי. ואז, שבועיים הוא התלונן כמה זה עולה לו הרבה כסף ליל הסדר, וכמה אשתו מתאמצת, וכמה ילדים לא עוזרים. וגם כשהוא יגיע ליל הסדר,
אז הוא רעב ואין מה לאכול ויש מה לאכול וכן קטניות ולא קטניות ואשכנזים וספרדים ועושים את הכל אבל בלי נשמה, בלי להכניס את המילים, את התוכן לתוך המעשים. באים חז"ל ואומרים לנו, תשמע, תגיד, תדבר, תכניס משמעות לפעולות שלך. אתה רוצה לצאת מעבד לבן חורין? תשאל את עצמך למה אתה עושה דברים. תכניס את המשמעות. סיפר רבי שלום שבדרון, זכר צדיק לברכה, מגיד הירושלמי, שיום אחד ילד שלו, אחד הילדים הקטנים, חלה שפעת, משהו של חורף כזה, וכמה שהוא גר בבית קטן, הוא ידע שילד אחד חולה עם וירוס, כל הבית יקבל את זה, לא רצה שהילדים הגדולים, שעכשיו כל הבית יהיה חולה. אז הוא החליט לפצל, לקח את 3-4 ילדים יותר גדולים, ואמר, אני אקח אותם שיהיו יום יומיים האלה אצל ההורים שלי בירושלים. והתחיל ללכת איתם כדי שלא ידבקו. בדרך הוא סיפר על עצמו, הוא פוגש את אחד מגדולי בעלי המוסר בירושלים באותו זמן, רבי אייזיק שר קראו לו. והוא שואל אותו, רב שלום, מה אתה עושה עם כל הילדים? מה אתה הולך ברחוב? אז הוא אמר לו, יש לי ילד אחד קטן שהוא חולה ואני לא רוצה שידבקו, אני לוקח אותם לאמא שלי. אמר, נו, ו... ואת נווה. למה אתה הולך? אז הוא אמר לו, עכשיו נדע, הוא לא שומע. לא, הילד שלי הקטן חולה והילדים הגדולים שלו ידבקו. עוד איזה שנייה שתיקה כזאת, לא נעים. בעצם כשהמתגולה בעלי המושג, הוא ידיד מבוגר. אמר לו, נווה. אז הוא הבין שמשהו, אז הוא אומר, לא יודע, תגיד לי אתה. אז הוא אומר, אז אתה אומר בעצם שאתה, יש לך אחד חולה קטן ואתה לוקח את כל ה... אז הוא אומר לו, כן. אז הוא אומר לו, אז הבהמה הקטנה מוליכה את הבהמה הגדולה. אז הוא אומר, לא. לרחם על ילדים, גם הפרה מרחמת על שלה. אז הוא אומר, אז מה הרב רוצה להגיד? אז הוא אומר שעכשיו אתה עושה חסד עם יהודים, במקרה גם הילד שלך, אבל זה קודם כל לעשות חסד עם יהודי, אתה הולך, אתה עושה חסד. מה שהתכוון להגיד לו רב אייזיק שר, אל תעשה דברים על אוטומט. תחשוב, תכניס, כי אתה יצור בוחר. אתה עכשיו גואל את עצמך. תכניס משמעות, תדבר את זה, תגיד את זה. זה המגיד. אחרי שעברנו את המגיד, ואנחנו עוד טיפה בהמשך קצת ניכנס להגדה של פסח, כי אי אפשר בלי, אנחנו חוזרים לרחצה. שוב! מקודם היינו בנטילת ידיים, ועכשיו אנחנו שוב פעם רוחצים ידיים, על הפעם עם ברכה כידוע. ופה נקודה חשובה מאוד, שמופיעה בהרבה מאוד מספרי החסידות, וזה המושג שנקרא לעשות תשובה על התשובה. כשאדם הוא בתהליך ומתקדם, והוא על הסוס, הוא מבסוט. הוא רואה שינויים, והוא מרגיש טוב עם עצמו. וזה טוב מאוד. תשים לב, אומרים לך חז"ל, שכמה שכבר גבעת, גדלת, התעצמת, דברים שחשבת פעם, גם כשכבר עשית שינוי, צריך לבדוק אותם עוד הפעם. מעין מה שרב צדוק מסביר, שסימן התארה בבהמה של מעלה גירה, זה בא להגיד לך, אכלת משהו, הפנמת, מגולה. עכשיו תעלה את זה עוד פעם, תתבוען עוד פעם. תעשה תשובה על התשובה. אז מה אם הגעת באלול ולמדת משהו על תפילה וזה היה חזק ועשה לך טוב והרגשת שעד היום לא ממש התפללת ועכשיו התחלת להתפעל. עבר חצי שנה, למדת עוד כמה דברים, עבדת על עוד כמה מידות, תבדוק עוד הפעם, האם מושגי התפילה השתנו? לא יכול להיות שלא. אם אתה עושה עבודה אמיתית של בן חורין, של אדם שלא נשען על מוסכמות ישנות, כל פעם שאתה מתקדם, כל המושגים צריכים לעבור שדרוג. תחזור, נטלת ידיים? מעולה. אז נטלת ידיים, היית בן אדם מסוים, אבל עברת, אחרי הורחץ, היה כרפס, היה חץ, היה מגיד, אופס, תחזור אחורה,
תבדוק עוד הפעם את כל המושגים. תעדכן אותם עוד הפעם. זה המשמעות של רחצה. להעלות גרה, לעשות תשובה לתשובה. רוצים מצה. אחרי שעשינו תשובה לתשובה, עכשיו הזמן קצת קצת להוציא החוצה את האורות הגלויים שלנו. עכשיו מתחילים להתגלות דברים. אחרי שבירה, אחרי ככה תהליכים שעברנו, אחרי שבדקנו עוד פעם את המושגים, מתחיל לצאת משהו מהפנימיות שלנו, מתחילה לצאת החוצה, משהו מהטוב, משהו מהבן חורן שלנו, מתחיל לצאת החוצה. אתם יודעים שאמרנו שאיפה שיש קושי, שם מתחיל להתגלות. יש סיפור, למדנו אותו פעם בישיבה, סיפורי מעשיות, בן מלך שעשוי מאבנים טובות, עכשיו כולם מכירים אותו, כי שולי רנד עשה ממנו שיר. לא יודע מה יותר קשה, הסיפור הוא השיר. אבל יש שם משפט, שהחכם הזה מבטיח למלך שיהיה לו בן עשוי מאבנים טובות, ואז הבן נולד ולא רואים שום דבר. נראה רגיל לכל הדעות. ואז יום אחד, איפה קורית המהפכה? שהילד נחתך באצבע. ואז שהילד נחתך באצבע, פתאום רואים אבן טובה באצבע. אבל זהו מזקני ברסלב, שרומז לנו רבי נחמן, שרק כשכואב, רק כשנחתכים, אז מתגלים האבנים הטובות. כשהכל הולך למישרין, זה נראה רגיל לגמרי. האבנים הטובות סוצות, אחרי שנחתכים. אחרי שאתה ככה עושה יחץ, אחרי שאתה חושב עוד הפעם על הדברים, אז אפשר שיהיה מוציא מצא. ככה יתחילו להתגלות כל מיני תהליכים אצלך. אחרי זה, אל תתלהב, אתה עוד רק באמצע הדרך, ושוב פעם חוזר המרור. כי כל פעם, מחדש, במיוחד שמתחילים להתגלות האורות, היעלומים, פתאום אדם מקבל זבנג. כי אז, מול אור גדול, האור הזה מאיר בעיקר מה? את הנקודות החשוכות. פתאום, תופעות שיכלת לסבול בעצמך פעם, פתאום הן הרבה יותר קשות להכלה. כן? זה פשוט שכשיש לך חולצה חדשה נקייה, כל קטם הוא מאוד זועק. אם החולצה מלאה קטמים, אז עוד קטם לא מפריע לי. ולכן יש חוויית מרירות גדולה. אבל גם חוויית המרירות, אדם צריך להבין שהיא חלק מהתהליך, והוא חייב לאמץ אל תוכו את המרירות. מי שלא יהיה מוכן לאמץ את המרירות, לא יוכל להתקדם מעלה. רבי נתן כותב את זה בהלכות בציאת הפת. מקור מספר 3 אומר ככה, מרירות שצריכים לסבול הוא בכמה בחינות. כי הרבה צריכים לסבול מרירות ממש בריבוי המניעות והסכסוכים להתקרב לנקודת האמת. מאוד קשה להגיע לנקודת האמת. אדם רוצה. דיברנו על זה כמה פעמים. אדם מחליט שהוא עכשיו עובד על הכעס. איך שהוא מחליט? יום למחרת, כל האנשים הכי מעצבנים בהיסטוריה נפגשים איתו. הוא יכול שבוע לא לכעוס, ביום שהוא החליט לעמוד על הכעס, כאילו כל העולם שמע את זה, והולך ומנסה להציק. אתה אומר, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, מה ביקשתי? לעבוד על הכעס, למה אתה לא עוזר לי? אומר לך רבי נתן, טיפש, ככה הוא עוזר לך. איך אתה רוצה לעבוד על הכעס? בלי שיעצבן אותך, בלי שמישהו יכעיס אותך. אז לא עבדת על הכעס. ביקשת לעבוד על הכעס, קיבלת לעבוד על הכעס. ביקשת לעבוד על תאוות האכילה, מבטיח לך שמחר אתה תפגוש את כל מטעמי העולם. ואז נראה אותך. אבל מה יגיד הבחור? מי מחר? היום לא, מחר. אז פספסת את העבודה. אז פספסת את העבודה. אז המרירות, אומר רבי נתן, יש ריבוי מניעות. מניעות מפת פרנסה, לפעמים מסורי גוף, מבנים חס ושלום. וגם הקושיות והבלבולים מעקמים את הלב, גם זה מבחינת מרירות. כמה פעמים לאדם נכנסים כל מיני קושיות. אין בקושיות האלה שום דבר. איך אני יודע שאין בקושיות האלה שום דבר?
כי עובדה שכשלאדם מבסוט, אין לו קושיות על ריבונו שלו. אתה מוכן לסבול את השואה, ואתה מוכן לסבול את האנטישמיות, אם הכל בסדר, עכשיו הראלה התקשרה אליך, אמרה לך, זכית במיליון שקל, אין לך שום קושיות, האל תמים פה, לא, ככל דרכה משפט. אין אמונה, אין אמונה ואין עוול. צדיק וישר. אבל אם עכשיו חלילה, 200 שקל הפסד, לא מיליון, 200! הלך הפלאפון, חס ושלום, חס וחלילה, על שונאים של ישראל. זהו, עכשיו איפה היה השם בשואה, ולמה הוא עשה לי את זה, ולמה אני לא כזה, ולמה אני לא כזה. זה גם סוג של קושי המרירות הזאת. הקושיות האלה. אומר רבי נתן, אתה חייב לסבול אותם. אין לך ברירה אחרת. זה תהליך. אבל צריכים לידע ולהאמין, דילגתי כמה שורות, שהשם שולח המרירות ברחמנות. ואינו שולח לו מרירות כפי עבלותיו וכפי יכולתו. על כל פנים ברירה שיסבול זה המרירות. וזה בחינת מטבלים המרור בחרוסת. כולנו יודעים שאת המרור שמים קצת בחרוסת, צריך לנער. ואין מה לעשות. חרוסת, שאגב היא סמל עתית, ולקושי, היא טעימה. איך שלא יעשו את זה לפי כל המנהגים, ואמרתי, מי שרוצה, יש לי מתכון שהוא בין 450 שנה בערך, מתקופת הארי, הארי כותב מתכון לחרוסת. הוא טעים. א', זה גם שיעבוד. יש אנשים שנהנים מהשיעבוד שלהם. הם שקועים בתוך הבוץ, בתוך הביצה, ומבסוטים. דיברנו על זה בפורים, כמו שיקורים שמתבוססים בקי של עצמם, אבל חם להם, נעים להם. אז זה גם סוג של שיעבוד. אבל אנחנו עדיין במרור עם החרוסת. אומר רבי נתן, תדע לך, גם המרור, עם שהוא מגיע, הוא מגיע כפי היכולת שלך לאכול. ורואים את זה אגב אצל אנשים שבאמת לא עלינו עברו את השואה. הם מקפידים, סבא שזכרונו לברכה, הם מקפיד במרור, היה אוכל את החריים. שורש חזרת, שרק לגרד אותו, כל הבית בוכה. אני לא מגזים, אני אומר ברצינות. מי שפעם יקנה, זה מאוד יקר גם. מי שיקנה פעם את זה, זה ממש פיקוח נפש. אי אפשר לאכול מזה כזאי. וכתוב, מזהירים בהלכה שחיים לגרד את זה, שטיפה החריפות תצא. ואולי אחת הסיבות שאני התחלתי לעשות לעשות בבית שלי, זה כדי לעשות שמה, כדי להיפטר מהחריין הזה. כי הוא אמר, ואתה אומר לו, זבא, זה מר. הוא אומר, זה מר? זה מר! אתה לא יודע מה זה מר. והוא צדק. אבל הם באמת יכלו, כי סבלו מרירות. אנחנו היום חסה, אנחנו לא מהלמעלה, לא מהזה, תן לי רק את הזה, מה שנראה הכי רענן, עלי בייבי כאלה, ועוד עודפים את זה בחרוסת, וגם זה יש לנו תלות. אז אומר רבי נתן, אתה חייב לאהוב, לקבל, להכיל ולהבין שזה חלק מהיציאה מעבדות. מי שלא עובד לפסח, לא מבין מה זה הגאולה. ואני אומר את זה, חוזר על זה. לפני שאתם מגיעים, תרימו טלפון, תבקשו רשימה מההורים, מה לעבוד אל הסדר, מי שלא עובד, מי שלא, ככה הידיים שלו קצת מתקלפות מהאקונומיקה ומה סנט מוריץ, ומי שלא לכלך איזה בגד, ומי שלא הזיע, לפסח לא יבין מה זה גאולה. זה חשוב מאוד. וזה המרור. אחרי המרור, הכורך, כבר אנחנו אוכלים את המצה, סוף סוף הגענו להם לאכול מהמצה, ככה עוד הפעם, ביחד עם המרור. כי עוד שאנחנו מגיעים לשולחן עורך, שולחן עורך כולם מבסוטים, ותכף נדבר על זה, אבל לפני שאתה ככה יושב בהרחבה ומבסוט על העולם הזה, תזכור. אתה עדיין לא נקי לגמרי. המצה והמרור עוד מתערבבים בך, הטוב והרע עוד מתערבבים. תשים לב שאתה אוכל, עוד מעט בשולחן עורך, אתה יודע למה אתה אוכל, אתה יודע איך בן חורין אוכל. כי הרבה פעמים, לי זה מאוד קשה. יש תנועה כזאת שמגיעים לשולחן עורך, כולם תורקים את הגרדות, שמים אותם בצד, זהו. נתנו את שלנו לריבונו של עולם, ואחר כך יש עוד המשך, לא נורא, כבר אנחנו אכלנו וסבנו, אז הכל בסדר.
כל סוגיות ההגדות, כאילו, ברוך שתם. לי זה מאוד מאוד קשה, נפשית, לראות את התנועה הזאת. אבל היא קיימת, צריך לדעת אותה. ובגלל זה אוכלים כורך. תדע לך ש... כן, נגיד שבגלל זה, כן, זה סעודת חג, אין שמחה לבשר ויין ו... וכל מיני הסברים. אבל באמת, באמת, זה שמחת קריסך באיזשהו מקום. תשים לב, המצב והמרור מתערבבים. אתה לא נקי לגמרי. אתה רוצה ניסיון לראות כמה אתה בן חורין? תשאיר איזה 2-3 סלטים שלא אכלת היום. אלה שאתה הכי אוהב. אלה שאתה כל הפסח מחכה להם. אתה אומר, זה, תשאיר אותם בצד. אל תאכל עכשיו. תאכל מחר. גם אחר יש סעודה. אל... תשאיר, בוא נראה אותך. בוא נראה. תבדוק את עצמך, כמה אתה עכשיו דיברת בן חורין, עניינים, גאולה, אכלת מצה, לחם האמונה, בוא נראה. חזל, תשים לב, מצה ומרו, ביחד, אתה מורבב עדיין, אתה עוד לא בן חורין לגמרי, ועכשיו אתה מגיע לשולחן עורך. שולחן עורך, צריך לדעת שיש מקום בעולם הזה גם ליהנות. אנחנו הרבה עובדים, מדברים על העבודה, מדברים על העמל, מדברים על המרירות. יש גם מקום שהאדם ינשום, יישב, יאכל, יהיה לו טעים, יהיה לו גם חוויית עולם הזה. אנחנו לא נגד עולם הזה. אנחנו להיות, נגד להיות משועבדים לעולם הזה. אנחנו רוצים שהעולם הזה יעבוד אצלנו, לא אנחנו אצלו. ולכן יש מקום לשולחן עורך, וזה חשוב. ויש עניין שהשולחן יהיה מפואר, כל הדברים, הכלים הכי יפים כתוב שצריך להביא ליל הסדר. הרחבת הדעת. כשמסיים את השולחן עורך, אז אנחנו מגיעים ומוציאים את האפיקומן. שוב כתוב בשולחן עורך, שאדם שאוכל צריך לזכור שהוא צריך לאכול כזית, או שתי כזיתות לפי חלק מהדעות. ובן אדם מגיע ואומר, אוי, אוי, לא חשבתי על זה, כאילו פעם שלא עושה אל הסדר. תשים לב שאתה לא... צריך לאכול על הסוף, אז זה נכון, אבל לא... צריך לאכול. עוד כזאי. הצפון זה זה שאנחנו מבינים שמה שעשינו היום, זה חלק מתהליך שבעזרת השם יסתיים, ויהיה אור גדול שצפון הצדיקים. אנחנו קצת מהאור הזה מרגישים אל הסדר. קצת מהאור הצפון לצדיקים, ומי ש... אני אומר תמיד, אצלנו בבית עושים את זה, ומי שגם הבית שלו יכול לעשות את זה, כשפותחים את הדלת לאליהו הנביא, תצאו החוצה, תסתכלו על השמיים, תחזרו אחרי זה בבין הזמיים, תגידו לי, השמיים אחרים. רואים שמיים אחרים. יש משהו בליל הסדר, בלילה הזה, שהוא אחר לגמרי. אתה נושם אפיר אחר. יוצאים מעבדות לחירות. ומשהו מהצפון לצדיקים, משהו מהלעתיד לבוא, מגיע בלילה הזה. וזה בתוך האפיקומן. ולכן את האפיקומן צריך לאכול בשמחה. ולכן הילדים מביאים אותו, כי הילדים זה השמחה, זה העתיד, זה התקווה. זה סוד, סוד צפון, שמתגלה לנו רק פעם אחת בשנה. לסמוך בזה. ואחרי זה, למרות שעוד לא סיימנו את ליל הסדר, מברכים, מורים את הלב. צפון, ברך, הלב. זה עוד משהו שקשור מאוד מאוד להיות ילדים בני חורין. הרבה פעמים אנחנו רוצים להיות בתהליך, לסיים את התהליך. איפה רואים את זה הכי הרבה? בטיולים, אצל בני נוח. הוא עושה את שביל ישראל. מה חשוב לו? לסיים. כמה קילומטר, כמה קטעים כבר עשית? מתי אתה מסיים? אתה באת לטיול? תהנה מהדרך? לא. אני עכשיו ילך 15, 20, 30 קילומטר ביום, והימה. והוא הולך, הוא הולך, הוא לא סבל בכלל איפה הוא עובר. העיקר יגיע לסוף. זה לא בן חורין, זה עבד. אדם עובד, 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 בעיקר כדי להגיע לשבת. עובד, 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 שיגיע לסוף החודש. עובד, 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 שיגיע לחופשה השנתית. זה לא בן חורין. אנחנו לא עושים את התהליך, אנחנו בליל הסדר עדיין. אבל פה תעצור, תברך, תגיד הלל,
הגעת. לא הגעת להכל. אבל אתה כבר נמצא בתהליך. תעצור, תגיד תודה רבה. תשמח במה שיש. אבל עוד לא הגעתי, נכון? חברים, האנשים היחידים שהגיעו לסוף הדרך, קבורים בבית העלמין, 2 מטר באדמה. כל הזמן שאתה חי, אתה בתהליך. לא המתים יעללויה, אנחנו נגיד בעלל. רק אדם שבתהליך יכול להלל ולברך. אז תעצור. תברך, תהלל. למרות שאתה עוד לא סיימת, כי אתה בן חורין. אתה לא בלחץ. אתה לא רוצה רק לסיים. זה דבר ראשון. דבר שני, כשאתה מברך, אתה בעצם אומר, לא הכל תלוי בי. הגעתי עד לפה, אבל יש מי שצריך להודות לו. ואז אני מבין גם שאני לא לבד בעולם, ולא הכל מוטל עליי. עובדה, אני מודה למישהו אחר. זה גם חלק מיותי בן חורי. בסוף, מגיעים לנרצה. נרצה זה סוד מאוד מאוד גדול. כידוע, מתחילים תמיד מלמטה עד למעלה. הפסגה זה הנרצה. מה זה הנרצה? תראו, כשאדם מתבוין על עצמו, עכשיו שומעים שיעור, תחזרו על זה, תלמדו את האגדות, ומגיעים ליל הסדר. מה לעשות? זה לא תמיד נראה כמו שרוצים. לא הספקנו הכל, לא הבנו הכל, לא קיימנו הכל. יש איזו תחושת פספוס, החמצה, אולי אפילו שיפוט, אפילו איזו תחושה של מכל 4 הבנים, אולי אני יותר מהרשע, הרבה פחות מהחכם. באים חז"ל אומרים לך, תשמע, הכי חשוב, תדע לך, זה מה אתה רוצה. נרצה זה רצון, שישאר לך הרצון. תבין שבסוף אתה לא אחראי על התוצאות. אבל אתה כן אחראי על השאלה מה רצית ומה אתה רוצה. הבאתי לכם מקום מספר 4, ממש מספר שורות מליקוטי הלכות וחושן משפט, בהלכות ערב, הלכה ג', תקראו את כולה. היא ארוכה, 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 וכולה עוסקת בנקודה אחת, שאותה תמצאתי פה במקום מספר 4. אני רואה שזה, אפילו גם זה יותר מדי. אבל נקרא כמה שורות. כי עיקר הוא הרצון. שצריך האדם להרגיל את עצמו לחשוף ולהשתוקק ולהתגעגע בחולת השם יתברך לתורתו ומצוותיו ולהשתדל תמיד שיהיו לו רצונות טובים חזקים בקדושה. למה זה כל כך עקרוני? כי אחרי זה באיזשהו שלב אתה עושה דברים מכוח האינרציה. אדם, אני לא יודע כמה מכם זוכרים את החודש חוצה לפני הבר מצווה, מתוך שכל אחד מכם מאוד רצה להשתוקק להניח תניח תפילים. למה? מכל מיני סיבות. גם בגלל שהוא רוצה להרגיש גבר, וגם בגלל שהוא יחשב למניין, זה הכי מבאש. אתה מגיע ל-12:30, מופלס אמור לאיש, וסופרים, מגיע לתפילה, אמר לך, 9? אתה מרגיש? לא, טוב, 11? אתה מרגיש? שולי כזה, לא משמעותי. אתה אומר, עכשיו אני אהיה בר מצווה, אני אראה לכולם. אז אתה שם תפילין. כולם מתלהבים, עושים תפילין בהתחלה. כמה שזה לא בהתחלה נוח ומגרד, אתה תמיד נופל לך, וזה מסתובך, אתה מסתובב מזה, טוב. אתה מניח תפילין, אתה בהשתבח אתה מסיים. אבל, והיום אתה מניח תפילין על בסיס אוטומטי. אתה עוד לא התעוררת, אתה רואה תפילין. אתה תגיד לך, לפעמים יוצא, לא תמיד, אני רואה אנשים בשעת הבוקר, שמים תלית, ותוך כדי הם מפסידים את השבוע. הוא יכול להגיד לשמת כל חיים, הוא יכול לא שם לב שהוא מניח, הוא עוד שנייה שם לנו תפילין. עכשיו, היום אנחנו הרבה יותר משוכללים, יודעים איך לעשות את זה. אפילו יודעים להגיד סברות ודרשות שלמות על תפילין. אבל מתי באמת אנחנו תפילין? אז. אז השתוקקנו. מתי משתוקקים הכי הרבה? בהתחלות. יש רצון חזק. אז אומר רבי נתן, העיקר זה הרצון. בזה האדם נבחן.
כן, כי אמר רבנו זיכרונו לברכה שעיקר עבודת השם הוא הרצון. כי לעבוד השם אינו יודע מי הוא זה שיוכל לומר שיעבוד השם יתברך. אפילו מלאך וסרפים לא יכול להתפאר שיוכל לעבוד. אתה יכול להגיד שאתה עובד השם יתברך? אתה יכול להגיד שהנחת תפילין, הנה רבי קוצק אומר, כן, אלו תפילין, ראו כל המארת כי שם השם נקרא עליך וירו ממך, אלו תפילין שבראש. שואל, איך זה יכול להיות? למה לא מפחדים מאיתם? אנחנו מלכים תפילין של ראש? אומר, כן, לא כתוב תפילין של ראש. אנחנו מלכים תפילין שבראש. התפילין שלנו זה על הראש. מתי התפילין יהיו בתוך הראש? זה שאלה אחרת. אדם מניח תפילין על הראש, מה יש לו בתוך הראש? עורפה. מה אתה רוצה שאומות העולם יפחדו מסוסים? לא פחדים מסוסים. תפילין שעל הראש. אומר, רבי נתן, מה אתה יכול להגיד שאתה עובד השם? העיקר, אתה יכול להגיד, אני רוצה. כן, זה סיפור, אמרתי לכם, זה נפלא מאוד. אבל הרב חנן פורת, זכר צדיק לברכה, אשר יעיינו אותו ראיין אחרון לפני מותו, שאל אותו העיתונאי, הזות של עיתונאים, מה אתה רוצה שיגידו עליך? איך אתה רוצה שיזכרו אותך? אז הוא ענה בסיפור חסידי, להגיד שעשיתי טוב אני לא יכול להגיד, אבל להגיד שהיה פה יהודי שרצה לעשות אותו, זה מה שאתה יכול להגיד. שאני רוצה לעבוד השם. ולכן אומר רבי נתן, עיקר העבודה זה הרצון. ואז, פחות, יותר מוכר באותי, והכלל הוא שאין שום יוש בעולם כלל. אפילו אם האדם הוא כמו, שהוא כל זמן שעדיין הוא זוכר את השם ברך, יש לו רצון לשוב את ברך. העיקר זה הרצון. אז זה נרצה, לכן זה הפסגה. לא יודע מה אני אצליח בליל הסדר הזה להשיג. אני יכול להגיד לך שרציתי. אז זה קדש ורחץ ככה במהירות. המהירות הזאת היא שעה, אבל זה עדיין במהירות. אפשר עוד לדון בזה הרבה. אני ברשותכם רוצה לגעת בנקודה אחת שקשורה לליל הסדר, כי בלי זה אי אפשר. אני חושב שזה נקודה שמהירה את כל ההגדה ו... בבית תעשו את העבודה, ומי שיהיה אצלי אז אולי נדבר על זה בליל הסדר. שאלה גדולה מאוד יש אצל כל הראשונים והאחרונים על ליל הסדר, מה בכלל הסיפור? למה צריך את כל הטקס הזה, את כל ההגדה של פסח? למה יש מצווה מן התורה, יש מצווה מן התורה לספר בליל י"ד את סיפור יציאת מצרים? וכולם שואלים את זה, כל מיני מצוות, וכולם, הרי כל יום מצווה להזכיר את יציאת מצרים. מה ההבדל בין הלילה הזה לשאר הימים? יש לזה הרבה מאוד תשובות. ואני רוצה לחבר בין שני קצוות בעולם היהודי, וזה בעל התניא לבין הרב מבריסק. זה בעצם אולי שני הקצוות הכי קיצוניים של החסידים והמתנגדים. בעל התניא אומר את הדברים האלה ככה בהבלעה כדרכו בספר התניא, מקור מספר 5 בליקוטי אמרים. והוא שואל, והנה בכל דור ודור וכל יום ויום חייב אדם לראות עצמו כאילו יצא יום מצרים. מה זה נקרא לצאת עם מצרים? ולמה אם בכל יום ויום אז גם במיוחד באל הסדר? מה מיוחד באל הסדר? והוא מוסיף ושואל עוד שאלה. מה העניין של הזכרת יציאת מצרים דווקא בקריאת שמע? כי זה מה שאנחנו עושים כל יום, מזכירים פעמיים ביום, כן? בקריאת שמע. ומה הקשר? בסוף התפילה יש שש זכירות, תזכיר יציאת מצרים. למה בקריאת שמע? ואז אני לא אקרא את כל הדברים, אבל תראו בשתי שורות האחרונות. ולכן תקנו פרשת יציאת מצרים בשעת קריאת שמע דווקא. אף שהיא מצווה לפני עצמה ולא מצוות קריאת שמע, כדאית בגמרא פוסקים, אלא מפני שאין דבר אחד ממש. הוא לא אומר מה ואיך, אבל כך הוא כותב. קריאת שמע ויציאת מצרים זה אותו עניין. אתה רוצה לדעת מה זה יציאת מצרים? תבין מה זה קריאת שמע, תבין מה זה יציאת מצרים. לא מובן. צריך ביור. כדי להעביר, לבאר את זה, אני רוצה להסביר מה הרב מבריסק אומר. מה ההבדל בין כל לילה, כל יום, לבין ליל הסדר?
לפני כן נקדים הקדמה, שאלה מפורסמת גם, ששואלים אותה הרבה מאוד מהמפרשים, למה לא מברכים על מצוות סיפור יציאת מצרים? הנה נמצא מן התורה, מצוות מן התורה לספר יציאת מצרים, בליל יהודה. למה אתה מברך? אשר כניסת הר ציוונו, לספר יציאת מצרים. אתה מברך על המצה, אתה מברך על המרור, אתה מברך על הכוסות. למה אתה לא מברך על הסיפור הזה? ויש תשובות לכאן ולכאן. יש תשובה של החתם סופר, האמת לא ראיתי אותה. היא מובאת בשם החתם סופר במעיינה של תורה. לא מצאתי אותה בחתם סופר, אבל תחפשו, אולי תמצאו אתם. והוא עונה תשובה מעניינת מאוד. הוא אומר, מי אמר שאין ברכה על סיפור יציאת מצרים? יש ברכה. באמצע ההגדה, לקראת הסוף, לפני שאוכלים, יש ברכה. שהרגיעה לנו וגאל את אבותינו, והוציאנו היום הזה לאכול בו. מצאנו מרור, כן יביאנו וכולי, ברוך אתה השם, גאל ישראל. באמצע, אז הוא אומר, זה הברכה על סיפור יציאת מצרים. נו, אז מה השאלה עכשיו? אם זה הברכה על יציאת מצרים, אז מה השאלה מתבקשת? אבל לא בהתחלה. כל דבר אתה מברך בהתחלה. עונה החתם סופר. אתה יודע למה אתה לא מברך גאל ישראל בהתחלה? כי עוד לא גאל אותך. בהתחלת העבד. אתה מתחיל את כל המהלך של קדש ורחץ, מגיע למגיד, קורא את ההגדה, מבין, ואז אתה יכול לברך, כי אז אתה בן חורין. כלומר, עוד פעם, זה לא סיפור דברים, זה תהליך שהאדם צריך לעבור בין הסדר. ואז הוא יכול, כשהוא בן חורין, לברך גאלנו וגאל את אבותינו. אומר הרב מבריסק שיש שלוש שלבים, שלוש שינויים בסיפור ביציאת מצרים בליל הסדר מול שאר השנה. ותרשו לי לא לעשות הפסקה, למרות שבדרך כלל אנחנו עושים הפסקה, כדי שככה נסיים בבת אחת, אני מבטיח לקצר תוך שעתיים. עוד מעט ונסיים. שלוש שינויים, שלוש קריטריונים. הראשון, בליל יציאת מצרים, בליל הסדר, ההגדה היא בדרך של שאלה ותשובה. בשאר השנה זה רק הזכרת יציאת מצרים. ההבדל השני, הסיפור הוא מתחיל בגנות ומסיים בשבח. משנה במסכת פסחים וגמרא פסחים דף קופת זין עמוד ב', תכף נדבר על זה דקה. יש מבנה מסוים שהוא מתחיל בגנות ומסיים בשבח. שלישי, אומר לנו הרב מבריסק, זה שחייבים להגיד פסח, מצה ומרור. כל שלא אמרת לדברים האלה, פסח, יצא ידי חובתו, ואלו הן פסח, מצה ומרור, לפי המבריסק, לא יצא ידי חובת מה? לא יצא ידי חובת סיפור יציאת מצרים. יש מחלוקת, יש כל מיני דעות מה הכוונה לצאת בחובתו, לפי המבריסק, זה הכוונה. וזה שלושת השינויים. ושלושת השינויים האלה מגדירים לנו הפלא ופלא, את עומק הסיפור של ההגדה של פסח כולה, ומי שילמד ככה את ההגדה של פסח, פתאום יבין המון דברים שכתובים בהגדה שעד היום לא הבנו אותם. הנושא הזה של מתחיל בגנות ומסיים בשבח, הגמרא אומרת שיש מחלוקת בין רב ושמואל, מה הכוונה מתחיל בגנות ומסיים בשבח? אומרת הגמרא, דעה אחת זה, מה שאנחנו רואים בהגדה של פסח, עבדים היינו לפרעה מצרים, ויוציאנו משם השם אלוקינו, באותות מופתים וכו'. עבדים היינו זה הגנות, ויוציאנו זה השבח. דעה שנייה אומרת, מתחיל בגנות ומסיים בשבח, זה מתחילה עבודה עבודה זרה עם אבותינו, ועכשיו קרבן המקום לעבודתו. עכשיו נבין את כל מבנה ההגדה שנראה לכולם בלגן אחד גדול. וזה רק כי לא לומדים את ההגדה, אלא ממלמלים אותה, כי זה נראה כמו ברכת המוציא אחד ארוכה כדי להגיע לאוכל. אבל כשלומדים את ההגדה היא מאוד הגיונית ומאוד מסודרת. מה המבנה? מתחילים, הלך מעניין, לא רוצה כנס לזה, אפשר לדבר על זה לבד שעתיים. ואז שאלת הבנים, שזה בעצם מה שאמרנו, שכל המבנה הוא סיפור של שאלה ותשובה, ואז תשובה לבנים, תשובה, עבדים היינו. וזה בעצם, עבדים היינו לפרעה מצרים וכולי, זה בעצם כאילו תשובה שמסבירה את כל הקושיות. איך, למה תקראו במאמרים או תראו ב... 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 בסרטים שלפני שנה ושנתיים. אבל אז
פתאום ממשיכים מתחילה עבודה, עבודה זרה היו אבותינו, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו כמו שנאמר, כן, ואז זה כאילו יש מצווה לספר ביציאת מצרים, מעשה ברבי אליעזר, ארבעת הבנים, בסדר? ואז כתוב מתחילה עבודה, עבודה זרה היו אבותינו, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו. מה זה עושה פה? תשובה פשטנית, כיוון שהיה בגמרא שתי דעות מה זה מתחיל בגלום מסיים בשבח, אז אמרנו את הראשון ואחרי השאלה השני. זה לא הגיוני. מה זה עושה פה? אז אני אגיד לכם מה זה עושה פה. כי התשובה עבדים היינו לפרעה מצרים היא לא תשובה מספקת. באים ארבעת הבנים, שואלים את התשובה של אבא, עבדים היינו, מה הם אומרים לו? שור כוח, אז מה, עבדים היינו פרעה מצרים, עכשיו אנחנו עבדים? עכשיו אנחנו בפנן חבל הזמן. אז בשביל מה צריך את כל הברדק הזה? תן לאכול ונלך הביתה. בשביל מה? בשביל מה המרור והזרוע? בשביל מה להטיף דם? מוזיאון בית התפוצות, נלך בכל המועד, בנחת, תעשה הרבה מצות עם שוקולד, תבוא תספר לנו. מה עכשיו? בשביל מה זה? יותר מזה, שואלים הבנים. בכלל אני לא מבין למה הקדוש ברוך הוא עשה את כל זה. הוא הוציא אותנו, שם אותנו שם, ידוע אתה כי ארץ אבותינו וארץ לא להם. בשביל מה? בשביל מה הכנסת אותנו אם הוצאת אותנו? בשביל מה הוצאת אותנו? עבדים היינו לפרעה מצרים, הבנו! לא מבינים בשביל מה כל זה. ואז באה התשובה. מתחילה עבדה עבודה זרה אבותינו ועכשיו קרבנו המקום לעבדתו. מה כתוב פה? תגידו לי בעברית. מה זה מתחילה עבודה עבודה זרה? מתי זה היינו? מתחילה עבודה עבודה זרה, מתי זה היה? במצרים? איך במצרים? בעבר על הארץ ואבותיכם מעולם! תרח אבי אברהם, אתם יודעים מה זה מתחילה? או-הו, מהרבה לפני מצרים! מה זה עכשיו קרבנו המקום לעבודתו? אתה אומר הר סיני. אני אומר, ועכשיו? עכשיו אני אגיד יותר מזה. מתחילה עבודה עבודה זרה אבותינו, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו. שנאמר! מה נאמר? עכשיו יהיו פסוקים שמה צריכים להגיד לנו? שמתחילה עבודה עבודה זרה אבותינו, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו, נכון? אז אני אקריא לכם את הפסוקים, תגידו לי אתם מה אתם שומעים. שנאמר והם הרשו לכל עם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, והווה הנער ישבו אבותיכם מעולם, תרח אבי אברהם אבי נכון, ועבדו אלוהים אחרים. הפסוק הזה מה אומר לנו? מתחילה ויקח את אביכם את אברהם בבן הנער והולך אותו בכל ארץ סתם ובבית זרעו ותן לו את יצחק ותן יצחק את יעקב את עשיו ותן עשיו את הר סיני ויש לו טוב יעקב ולא ירדו מצרים. פה זה נגמר. ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא. מה חסר פה? מה לא כתוב פה? מה? איך שקרבן לעבודתו? איפה זה? איפה עכשיו קרבן לעבודתו? הבנו מתחילה עבודה עבודה זרה כתוב מתחילה, ואיפה זה קרבן לעבודתו? חייבים להגיד שאיפה זה קרבן לעבודתו? בפסוקים איפה זה? יעקב ובניו ירדו מצרים, אז זה עבודתו! איך עבודתו? איך עבודתו? אתם יודעים מה היינו שם? ממתת שער היתומה! ממתת שער היתומה, זה קרבן לעבודתו? איזה עבודתו? עכשיו, זה סוד עצום של כל הגדה של פסח. עבודתו... זה עבודה של הקדוש ברוך הוא ושלנו לברר בעולם הזה טוב מרע. למה ירדנו למצרים ריבונו של עולם? כי צריך להוציא את הטוב מהרע. זה נקרא בלשונו של מרן הרב קוק בשמונה קבצים מקום מספר 6, לא נראה את זה עכשיו כי הבטחתי לכם לא להאריך, עבודת הבירורים מעלי העולמות מייחדי הייחודים. יש לעם ישראל תפקיד. מה התפקיד שלנו? לברר טוב מרע. אתם צודקים ארבעת הבנים, רק להסתפק בעבדים היינו סיפור היסטורי לא מסביר למה עשינו את כל זה. עכשיו מסבירים מתחילה עובדי עבודה זרה אבותינו, ועכשיו שהקדוש ברוך הוא החליט שאנחנו העם שלו, הוא נתן לנו תפקיד, קרבנו לעבודתו. איפה מתחילה העבודה שלו? יעקב ובניו ירדו מצרים, פה תתחילו לברר. ואז כתוב ברוך שומר הבטחתו, ואני לא... אופם, כל ההגדה הולכת על הנושא הזה, וזה יסביר לנו גם נפלא מאוד את ההמשך, רק ממש
בקצרה. מה אנחנו אומרים בהמשך? והיא שעמדה לאבותינו ולנו. מה זה והיא שעמדה? אל תגידו לי שהיא שעמדה זה על האישה. כן? כבר יש כאלה שאומרים. מה זה שהיא והיא שעמדה? הזכות. מה עוד? אתם מרימים את הכוס. והיא שעמדה, הכוונה היא הכוס יין, הכוונה היא הגאולה. אתם יודעים מה אני רוצה להגיד עכשיו? מה זה והיא שעמדה? העבודה הזאת, עבודת הבירורים, היא שעמדה לאבותינו ולנו. שלא אחד מלבד עמד עלינו לחלותינו. למה לא קילו אותנו? כי יש לנו עבודה בעולם. עבודת הבירורים לעשות. וזה יסביר נפלא מאוד. צאו למד מה ביקש לבן הרמי לעשות ליעקב אבינו. מי זה מעניין, ריבונו של עולם? אנחנו באל הסדר. בראשית מזמן עברנו. וגם שפרעה לא גזר אל הזכרים, לבן ביקש לעקור את הכל. כאילו מה אתה מוציא את פרעה צדיק? תראה, פרעה לא היה כל כך נורא. אל תכעס עליו עכשיו. לבן היה יותר גרוע. מה זה עכשיו, תחרות? מי יותר בסדר? גם זה שאנחנו אוהבים את פרעה יותר מן. עוד מעט נשלח בו דם, צפרדי הכינים, ונתווכח אם זה היה 50 מכות או 200 מכות. אלא צא ולמד וביקש לבן הארמי, שפרעה לא גזר על הזכרים, לבן ביקש לעקור את הכל. אתם יודעים מה ההבדל בין פרעה ללבן? אני אגיד לכם מה ההבדל. למצרים מי הכניס אותנו? הקדוש ברוך הוא. מי הוציא אותנו? הקדוש ברוך הוא. הוא בעט אותנו. אתם יודעים למה הוא בעט אותנו? כי יכול להיות שאם הוא לא היה בועט אותנו, היינו נשארים שם עדיין. תראו פה, צרפת, את ארצות הברית, חסר. לבן זה אנחנו. לבן לא רצה לבעוט אותנו. לא בעד רצה לחבק אותנו. יעקב הוציא אותנו מלבן. פרעו זה עבודה של ריבונו של עולם. לבן זה עבודה שלנו. צא ולמד מה ביקש לבן הארמי, זה בא לספר לנו מה התפקיד שלנו. מה התפקיד של ריבונו של עולם? זה ריבונו של עולם יעשה. ליל הסדר זה עבודה שלנו. אנחנו צריכים עכשיו לצאת מעבדות לחירות. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. האם אנחנו נצא ממצרים או לא? זה כבר שאלה שלנו. וזה חורז את כל האגדה, ורק נסיים בנקודה אחת, שלא תחשבו שזה ככה הולך בקלות. כשמגיעים לדיינו, כבר כולם מבסוטים, למה? זה אחרי האוכל. זה אחרי האוכל? לא, זה מבשר את האוכל. זה מבשר את האוכל. אז כולם מבסוטים וגם לא מתעכבים על זה יותר מדי. אז אני רוצה לראות איתכם בדקה אחת קטע מדיינו. רגע, זה לפני או אחרי? אני לא זוכר. לפני, נכון, רק... כן, או שיהיה בריא, ההבחלה פה זה ארוך. אילו הוציאנו ממצרים, אילו קראנו את הים, ולא העבירנו בתוכו בחרבה, דיינו. הנה. מה כתוב בעברית? מה זה אילו קראנו את הים ולא העבירנו בתוכו בחרבה? לא, אילו קראנו את הים ולא העבירנו בתוכו בחרבה. מה זה בחרבה? ייבש את האדמה. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא היה מוציא אותה, היה קורע את הים, אבל לא היה מייבש לנו את ה... והיינו הולכים בתוך הבוץ. גם טוב. היה נתלך לנו הבלנסטון. מה זה בא להגיד? ברור זה טוב. המצרים עכשיו מוטפים אחרה, אני צריך להגיע. אני אכפת לי עכשיו בבוץ, לא בוץ. מה אתה בא להגיד? אתם יודעים מה זה בא להגיד? בדיוק מה שאמרנו לפני. אתה רוצה להיגאל, אתה רוצה סייעתא דשמיא, אתה רוצה עצמאות לחירות. קרא לי את הים, ריבונו של עולם. וואו, קרא לך את הים. עכשיו, מה אתה חושב שיהיה? סבבה, נלך, פנן, הכל בסדר. נהנה מהעצים. לא חביבי. יכול להיות בוץ עד הצוואר. ועדיין זה נקרא גאולה. אתה אומר, תשמע, ריבונו של עולם, שלח לי את הזיווג שלי, שכבר תגיע, אין לי כוח להתגלח, אין לי כוח להתקלח, אין לי כוח, אני כבר לא משלט, אין לי כוח לנסוע.
שלח לי! וריבונו שלא מפגיש אותך איתה, ואתה אומר, יא, ריבונו שלא, זה יופי. ואז מתחיל הפיתושים. פתאום ההורים שלו, ההורים שלה לא מוצאים חן בעיניך, וההורים שלך עושים לך צרות, והתזמורת שרצית לו, זה לא בתאריך, ואז אתם מתחתנים ולא זה, ופתאום רבים, ופתאום... ריבונו של עולם, מה קרה? אתה אומר, ריבונו של עולם, זה פרנסה! תקבל טלפון, התקבלת לעבודה. קבלת לעבודה, אתה מגיע, שמים אותך בתא שלך, בבוטקה הזה שם, בבנק, פתאום לידך, מי אתה רואה? את פלוני אלמוני המנחוס מכיתה ד' שכל היום עשה לך חור בראש. אמר ריבונו של עולם. כן, כן, קרא לך את הים, לא הביא אותך בחרבה. לא ייבש לך את הביצה. ואתה הולך עד הצוואר בבוץ. ועדיין זה לקרוא את הים. אתה רוצה גאולה? אתה רוצה משיח? אתה רוצה עבודת בירורים? אתה רוצה יציאת מצרים? אף אחד לא הבטיח שזה לא יהיה עם בוץ. אף אחד לא הבטיח זה בקלות. אילו הוציאנו ממצרים, אילו קראנו את הים, ולא העבירנו בתוכו בחרבה, גם דיינו. על אחת כמה וכמה, שהוא גם קרא את הים, וגם הוליך אותנו בחרבה, מצוין. אבל אף אחד לא הבטיח לנו את זה. מוריי ורבותיי, הייתם סובלנים, ועל כך תודתי. בעזרת השם, יש עוד המון, המון מה לעסוק. ונמשיך בזמן שעוד נשאר לנו עד סוף הזמן, ומוזמנים גם לראות את הדברים בכתובים וגם בסרטים של השנים האחרונות, ובעזרת השם, תוך הדברים, שיהיה לכולם חג פסח כשר ושמח.